אתה יודע שמה שקרה שההתפתחות של התרגול או פיתוח קול לכיוונים שהם לא קלאסי, בקלאסי יש איזושהי משהו מסורת ארוכה שזה פחות או יותר אותו דבר, למרות שגם היא נפתחה היום להרבה יותר, הרבה יותר פופולריות. עכשיו הדיסטורשן הזה, השירה הזאת, היא כבר היום יש מורים בעולם שמתעסקים רק בתחום הזה. תבין כמה שזה ספציפי וכמה שזה מסוכן למיתרי הקול. אבל יש לזה טכניקה. יש לזה טכניקה שלא מאבדים את הקול. אני לא כל כך מלמדת את הטכניקה הזאת, אבל יש לזה גם כן תרגילים כבר היום. אין דבר כזה לשיר מהבטן, זה בקשה רגשית. לשיר מהבטן זה בקשה שאנחנו מדמיינים, שאנחנו מרגישים מה שאנחנו מרגישים אותו כאילו בבטן. גם לשחקנים אומרים, תדבר, תתחבר לבטן, יעני. אין, אי אפשר לשיר מהבטן. שרים ממיתרי הקול. זה האוויר עובר שם ומשם יש הצליל. לא יכולים לשיר מהבטן. אין בבטן כלום. חוץ מה שמעל הבטן יש את השרפת. זה ביטוי רגשי, לדעתי.